שלום לכולם, אנחנו קבוצת Remote Science. בווידאו הזה אנחנו נציג לכם את פרויקט הסיום שלנו בקורס IOT. בעצם המטרה שלנו הייתה להנגיש מדע מרחוק לתלמידי תיכון. הניסוי הראשון, אותו ביצענו ובעצם ככה הנגשנו את המדע, היה ניסוי המטוטלת. מיד אנחנו נראה את חברי הקבוצה וגם את מערכת הניסוי המלאה. אז בואו נתחיל. אלו הן חברי הצוות, עדי, סתיו ומאי. הנה המערכת שלנו. כפי שניתן לראות, היא מדמה מטוטלת. היא מפעילה את ניסוי המטוטלת בהינתן שני נתונים מהמשתמש, אורך המוט וגודל הזווית ההתחלתית. המערכת שלנו מורכבת משני בקרים, ארדואינו אונו ורסברי פאי. בנוסף, היא מכילה שלושה מנועים. שני מנועי צעד, האחד בראש המוט, והוא זה שאחראי על זזת המוט כלפי מעלה או מטה, בהינתן אורך המוט. והאחד בצד, הוא זה שאחראי על הזזת המטוטלת לזווית המתאימה, בהינתן הזווית ההתחלתית, אותה הכניס המשתמש. המנוע השלישי הוא מנוע סרבו, שלמעשה הוא זה שאחראי על שחרור המערכת. בנוסף, לצורך המדידות, אנו משתמשים גם בחיישן זווית AS5600, ובנוסף יש גם מצלמה שמתעדת את הניסוי על מנת להעביר למשתמש אותו לאחר מכן בלייב. והנה האתר שלנו. כעת נראה את שני הפיצ'רים המרכזיים בניסוי, התחלת ניסוי וסיום ניסוי. בכדי לבצע ניסוי, קודם כל נרשם ולאחר מכן נכניס את הזווית הרצויה ואת אורך המוט הרצוי ונשלח את הניסוי. כעת נראה שאנו ממתינים לתשובות. בזמן הזה כבר התחיל סרטון המתנה ומיד יתחיל לייבסטרים של הניסוי עצמו. וזה מה שקורה במערכת עצמה. המערכת מתחילה את הניסוי על בסיס הנתונים שהמשתמש הכניס. קודם כל המוט עולה. הזווית מתיישרת להיות הזווית הרצויה ולאחר מכן המערכת משתחררת ואנו יכולים לראות את פעולת המטוטלת. מיד נראה גם את המצלמה, שבזמן זה מצלמת את כל הניסוי, וכמו שאמרנו, מעבירה אותו בחזרה למשתמש. בחזרה למצב המשתמש, כעת אנו יכולים לראות שישנו שידור של הניסוי, כפי שציפינו, במקביל לכך שהוא מחכה לתוצאות הניסוי עצמם. כעת נציג את הפיצ'ר השני הראשי של הניסוי, והוא סיום ניסוי. בסוף ניסוי יקבל המשתמש אופציה להוריד את קובץ התוצאות. המשתמש יוכל להסתכל בתוצאות ולנתח אותן. בקובץ יש 900 דגימות, שמתארות איכן נמצאת זווית המטוטלת בכל נקודת זמן. כעת נציג כמה פיצ'רים נוספים. הראשון הוא רשימת ניהול תורים. אם המשתמש ייכנס למערכת בזמן שהיא תפוסה, יוצג לו באתר, מיקומו בתור. בשנייה שתורו יגיע, הוא יוכל לשלוח ניסוי חדש על בסיס פרמטרים חדשים. בינתיים, הוא יוכל להתבונן בניסויים אחרים שכרגע מתקיימים במערכת. פיצ'ר נוסף הוא שמירת קבצי תוצאות הניסויים על השרת באמזון. האתר שלנו משתמש בשירותיו של אמזון, וכפי שניתן לראות, גם כל קבצי התוצאות שמגיעים לכלל המשתמשים שמורים בו. ככה, יש בקרה על תוצאות הניסוי, וניתן לתמוך גם בשחזור בעת הצורך.